בעזרת השם נראה נקודה מפרשת השבוע, פרשת חוקת. הפרשה מתחילה במצוות פרה אדומה, ומצוות פרה אדומה, על זה אמר שלמה המלך, אמרתי איך קמה ורחוקה ממני. הכוונה שאת הפנימיות וסודות וסודות המצווה, שלמה המלך אומר, החכם מכל אדם אמר ולא הסקתי את זה. הרב מקומרנה בספר היכל הברכה מסביר שמה ששלמה המלך אמרתי איך קמה ועיר רחוקה ממני, הוא לא התכוון שהוא לא השיג את הסודות של פרה אדומה. ודאי שכן, רק בשלמות הוא לא השיג. במקום שהוא השיג את התורה, אז את כל המצוות הוא השיג במקום מאוד עמוק, מאוד פנימי ומאוד שלם, ועל זה הוא אמר, על מצוות פרה אדומה לא הצלחתי להשיג את השלמות של הסודות ואת הפנימיות של המצווה. היום, אז לכן צריך לדעת, ודאי שאנחנו יודעים הרבה הרבה דברים מהפנימיות של המצווה של פרה אדומה. זה לא שאנחנו לא יודעים בכלל, הכוונה, לא יודעים את זה בשלמות. היום קצת נתבונן קצת בפנימיות של מצוות פרה אדומה. אבל לפני זה נגיד הקדמה קצרה. דבר ראשון, מהפרטים היותר המעשיים של מצוות פרה אדומה. כתוב פרה אדומה, כתוב בפרשה, פרה אדומה כי חטאתי. חז"ל מדייקים מזה, של מזה שכתוב על פרה אדומה כי חטאתי, חז"ל מדייקים שיש לה דין של קורבן. זאת אומרת, זה אחד מהקורבנות שהקדוש ברוך הוא ציווה על עם ישראל להביא בבית המקדש. כי יש כמה סוגים של קורבנות. זה תלוי על מה מביאים, מה הסיבה שמביאים. יש כמובן המועדים, אחר כך עולות, שלמים, חטאות, אשמות. יש סוגים שונים של קורבנות, ולכל קורבן יש סדר, בעצם סדר הקרבה בפני עצמו. חלק מהדברים אנחנו אומרים בבוקר בתפילת שחרית, אז זהו מקומם של זבחים. שם אנחנו אומרים קצת את פרטי המצוות של הקורבנות. יש הלכה שהיא מאוד חמורה בדיני הקורבנות. ומה הלכה? אסור לעשות שום עבודה של הקורבן מחוץ לבית המקדש. לשון חז"ל, חז"ל קוראים לזה שחוטי חוץ. ואם אדם עושה עבודה של הקורבנות מחוץ לבית המקדש, מה הדין שלו? הדין שהוא חייב קראת. זאת אומרת, האדם ששוחט קורבן מחוץ לבית המקדש, אפילו בפתח, אפילו בפתח של בית המקדש, ברגע שזה מחוץ למקום שבו הוא גדר, זה נקרא שחוטי חוץ, אז הוא חייב קראת על זה שהוא עשה את העבודה הזאת. אז מכאן אנחנו רואים כמה חמור העניין של עבודות הקורבנות מחוץ לבית המקדש. חז"ל אומרים, פרה אדומה כל מעשיה בחוץ. אין שום מצווה, שום הלכה בעניין של פרה אדומה שהוא בתוך בית המקדש. הפוך, זה מחוץ לבית המקדש. איפה זה היה מחוץ לבית המקדש? בירושלים. מזרחית להר הבית, מקום בית המקדש זה הר הזיתים. והיה שם מקום מיוחד, היה שטח ישר, ועל השטח הזה היה בימה מיוחדת, במה מעץ, והיה כבש, כלומר שביל שבנוי על, בנוי בעצם עצים, מבית המקדש אל המקום הזה, והכהן השוחט את הפרה ואחר כך שורף אותה, היה עושה את זה על הבימה הזאת, על הכבש הזה. ויש הלכה שצריך או הכהן השוחט או סגן הכהנים, בשעה ששוחטים הוא צריך להסתכל על פתח בית המקדש. לכן היה בנוי, המקום היה בנוי באופן כזה שהוא רואה את הפתח הפנימי של בית המקדש, הכהן ששוחט את הפרה. אז זה דבר אחד שכבר הוא שונה, שזה כל מעשיה בחוץ. בדבר נוסף, אנחנו יודעים מה בעצם הפעולה, המעשה שאנחנו עושים עם פרה אדומה. אין דרך, יש טומאות, יש דרגות של טומאה, ואבי אבות הטומאה זה נקרא טומאת מת. ואין דרך להיטהר מטומאת מת אלא על ידי אפר פרה אדומה. עכשיו אנחנו כולנו טמאי מתים. ברגע שאדם היה בהלוויה, או שהיה למשל בבית, או אפילו גם בבית חולים, שמת שם, נפטר שם אחד החולים, אז האדם נטמא בטומאת מת. כולנו היום נקראים טמאי מתים. אין דרך להיטהר מטומאת מת אלא על ידי אפר פרה אדומה.
זה הפרשה, ברמב"ם כתוב איך עושים את זה, זה שבעה ימים, ביום השלישי וביום השביעי מזים על התמי מת, מאפר פרה אדומה, יש את כל ההלכות של זה, ואז אחרי שבעה ימים אדם ניתר מתאומת מת. היום אנחנו לא יודעים את זה, אבל זה שאנחנו תמי מתים, זה סיבה, אחת הסיבות, לא היחידה, אבל אחת הסיבות שיש מחיצה ומסך בינינו לבין האור האלוקי. הבן ישחי כותב שרבנו הארי שהשיג כאלה השגות, אז הוא אומר ככה, הוא אומר, בהכרח שאליהו הנביא בא עם אפר פרה אדומה ויזה את זה על רבנו הארי והוא ניתר מתאומת מת. כי התאומת מת היא מונעת, היא מונעת קרבת השם. ומה שרבנו הארי השיג, אז בהכרח שככה אומר הבן ישחי. אז זה העניין של פרה, זה קצת הלכות שקשורים לפרה אדומה. אז זה מתאר, זה הדרך היחידה להתאר מטומאת מת. לכן כתוב שעשר פרות אדומות הם, זאת אומרת, ממשה רבנו עד שיבוא משיח עשו, שחטו עשר פרות. למעשה כתוב עשר פרות הם ותשע שחטו. משה רבנו בעצמו עשה פרה אדומה, לא שחט ושרף אותה כדי צריך לקחת את האפר שלה. לאחר מכן עזרא הסופר, שמעון הצדיק, הם עשו פרות אדומות, והפרה העשירית שאנחנו מחכים לה במהרה בימינו, משיח כבר יעשה את הפרה העשירית, ואז בעצם כל עם ישראל, המשיח הזה, המשיח או הכהנים שיהיו, יזו על כולנו מאפר פרה אדומה, נזכה לטהרה להתאר מטומאת מת, וזה יפתח, זה אחד למעשה הדברים הראשונים שיקרו כשיבוא משיח צדקנו, העניין של להתאר מטומאת מת. עכשיו קצת להתבונן מה זה העניין הזה, להתחיל קצת להיכנס לפנימיות שעניין של המצווה של פרה אדומה. למעשה אמרנו זה מתאר את האדם מטומאת מת, וטומאת מת, זה כתוב, חז"ל אומרים שזה הטומאה הגבוהה ביותר, זאת אומרת הטומאה החזקה ביותר שיש. ממתי יש בעצם במציאות בעולם טומאת מת? מתי זה התחיל בעצם בכל המציאות של טומאת מת? ברגע שהייתה מיטה. ברגע שהייתה מיטה בעולם, אז נמשכה טומאת מת. מתי הייתה מיטה בעולם? הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, לא, אמר, לפני זה הקדוש ברוך הוא אמר כבר לאדם הראשון, כי ביום אוכלך ממנו, כלומר מעץ הדעת טוב ורע, מות תמות. אז גזרת המיטה נגזרה כבר על אדם הראשון בעקבות החטא. לכן כתוב, הרבה כתוב בספרים, הזוהר, רבנו הארי וכל הספרים הקדושים מביאים שלמעשה להיטהר מטומאת מת זה ממשיך תיקון על האדם עד חטא אדם הראשון. כי כולנו צריכים בסופו של דבר להמשיך את התיקון. התשובה זה לא דרך אחת, זה לא מעשה אחד, זה לא שלב אחד, זה כל החיים שלנו זה תשובה. כל פעם זה להעמיק את העניין התשובה. הכוונה של לבטל את היצר הרע מתוכנו, אי אפשר את זה בפעם אחת או במעשה אחד, לא בשנה ולא בעשר שנים, והלוואי בעשרים שנה היינו יכולים. זה כל החיים אנחנו עובדים על הנקודה הזאת, כאשר כל פעם אנחנו מגלים בתוכנו נקודה יותר עמוקה של היצר הרע, שהשורש שמשם זה נמשך זה מחטא אדם הראשון. אז שמעתי, הרב מלכה אמר לי לפני כמה ימים, אמר לי שהוא שמע מהרב לפני שנים שהרב אמר לו גם שאדם מתקרב לצדיק ומתחיל להראות לו על מה הוא צריך לעשות תשובה, אמר לו וכמה שאדם ידע, ככה אמר לו, אמר לו תדע זה רק קצה של קרחון, עוד כמה עומקים ורובדים פנימיים יש שאנחנו צריכים לתקן עד שהתיקון נמשך עד חטא אדם הראשון. אז הפרה האדומה זה למעשה מתקן את חטא אדם הראשון. עכשיו נתבונן בזה בעוד היבט שמובא הרבה בספרים הקדושים. אחד הבחינות, זאת, בכללות, חטא אדם הראשון הוריד אותנו למציאות שנקרא מציאות הדמיון. מה זה מציאות הדמיון? שנדמה לנו שהעולם הזה זה הגן עדן. זאת אומרת, פה אתה יכול לקבל את התענוגים הכי גדולים, את החוויות הכי גדולות, את הריגושים הכי גדולים, זה נמצא פה בעולם הזה. יש אנשים למשל שהם מאמינים, זה פשוט יהודי אמר לי את זה, אז אני אתן, אומר את זה בשמו, הוא גר בארצות הברית, הוא אמר לי מתי התענוג של החיים, הגן עדן של החיים מתחיל, ממש ככה דיבר איתי. אז
שאלתי אותו, הוא התחיל להסביר לי על זה, אז אמרתי לו, מתי זה מתחיל? אז הוא אמר לי, כשיש לאדם מיליון דולר בעובר ובשב, זה לא על הנכסים, השקעות, מקרקעין, זה בעובר ובשב, זאת אומרת שאם הכרטיס אשראי יכול להתנהל ביום יום עם מיליון דולר, אז מתחילים החיים האמיתיים. עכשיו, זה באמת, זה מדמה. למה זה מדמה? מכיוון, ודאי שאדם צריך פרנסה בעולם הזה, לא זה המדמה. המדמה זה שאדם חושב, ככל שיהיה לי יותר כסף, אני בעצם יהיה בעולם של עונג ונוע ותענוג יותר גדול. ובאמת, בדרך כלל זה בדיוק הפוך. אם אדם לא, אדם פתאום מקבל סכום גדול, זה משבש. ראינו את זה בעינינו כמה פעמים, זה יכול לשבש את האדם. דוגמה נוספת, כל זה זה בעצם כוח הדמיון. דוגמה נוספת, יש בן אדם שמאמין שאם הוא יהיה סגן ראש הממשלה, אז הוא נכנס לגן עדן תחתון. זה שהוא רוצה להיות סגן ראש הממשלה, בעצם בפנימיות של הלב שלו מצטייר, ברגע שאני אהיה סגן ראש הממשלה, אני אבחר לזה, אז זה כרטיס כניסה לגן עדן התחתון. זה יהיה נועם מאוד גדול, כבוד מאוד גדול, אני כל מן אני אהיה בתענוג גדול מאוד. למה אנחנו אומרים גן עדן תחתון? כי ראש הממשלה זה גן עדן עליון. זה מדרגות, יש מדרגות בגן עדן. בדרך כלל, אפשר לראות את זה, ובורא עולם מנהיג מידה כנגד מידה. אתה, יש לך דמיון שזה הכבוד שלך, איך שאדם נבחר להיות סגן ראש הממשלה או ראש הממשלה, אתה רואים שזה כרטיס כניסה לגיהנום ולא לגן עדן, הדבר הזה. כל הצרות, כל הביזיונות, כל האיסורים בעצם מתחילים על האדם. ואותו דבר גם זה, כשאדם חושב שיש לו איזה מידע ששם הוא ימצא את העושר שלו, אז אם הוא לא עושה זה בדרך אמונה ותורה והתחברות עם הקדוש ברוך הוא, אז ברגע שהוא יגיע למקום הזה, בדרך כלל הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא לא נותן לאדם להגיע לשם. הוא עוזר לנו לברר את המידע מה. אבל אם הקדוש ברוך הוא עוזב את הבן אדם ונותן לו להגיע לשם, שם מתחילים כל האיסורים שלו. רואים את זה על פי רוב. עכשיו, מאיפה זה נמשך, הדמיון הזה? הדמיון הזה נמשך, הרמח"ל בספר אדיר במרום מסביר שזה נמשך מחטא אדם הראשון. נכנס בנו כוח דמיוני, ובאמת הרמח"ל כותב, זה התערבב כל כך עמוק בתוכנו, שאנחנו כל כך מאמינים בזה, כל כך חיים את המציאות הזאת, שכמה שאנחנו מדברים, עדיין קשה לנו מאוד להרגיש ולהשיב אל הלב את הדבר הזה. אדם יכול להגיד שהתאוות זה מיותר, מידות לא טובות זה לא נכון, אבל עד שנזכה לתיקון של זה, על זה אמר שלמה, אמרתי כמה והיא רחוקה ממני. כל כך הרבה עבודה, אדם צריך להוציא את הבחינה הזאת מתוכו. אחת הבחינות להסתכל בהתחברות שלנו לדמיונות, זה נקרא בלשון הקבלה, זה נקרא נפילת הגבורות. מה זה נפילת הגבורות? הגבורות זה אור רוחני, והאור הרוחני הזה בעצם הוא מתקבל ומצטייר בתוכנו. והמידה הזאת היא מידה מאוד מאוד חשובה. העניין של הגבורות היא מידה מאוד חשובה. מדוע? כי באמת אדם לא יכול לעשות שום דבר בעולם הזה בלי גבורות. גם ברוחניות וגם בגשמיות. כי כל החיים זה מניעה. כל דבר שאדם רוצה לעשות, יש קשיים, יש התמודדויות. שיהיה לנו את הכוח להתמודד עם זה, אנחנו צריכים, זה נקרא כוח הגבורות שבתוך הלב. בתוך הנפש שלנו, האדם רוצה לקום בבוקר מוקדם. וכמה מניעות, כמה קשיים יש לו עם הדבר הזה. לפני שאדם הולך לישון, לפעמים, אדם אומר, זהו, מחר בבוקר אני, בשש אני קם, מתעורר, יש לי מניין בשש וחצי שאני מאוד אוהב, אני מאוד רוצה את זה, הוא בטוח, ארבע שעונים הוא הכין, רבע לשש, עשרה לשש, חמישה לשש, שש, הוא הכין את זה. רק מה קרה ברבע לשש? הוא התעורר בשעון של רבע לשש. מה קרה? כתוב, חדשים לבקרים, רבה אמונתך. מה זאת אומרת חדשים לבקרים רבה אמונתך? כשאדם ישן, הוא קבל מוחין חדשים. אז הוא מתעורר ברבע לשש, הוא קיבל מוחין חדשים. מה המוחין חדשים? מה העניין? נכון שבשש וחצי זה מניין טוב, אבל אז הוא נזכר שהמניין של שבע וחצי זה גם מניין טוב. ולא צריך עכשיו איזה, אפשר לשאול עוד שעה, וזה גם כן, זה מניין טוב, ואני מתפלל לי בזמן. אז הוא מעביר את כל השנים שעה לרבע לשבע. בדרך כלל, שהוא מתעורר ברבע לשבע, הרבה פעמים יש מוחין חדשים, הוא ישן עוד שעה, זה עוד התחדשות של המוחין. המניין של שמונה וחצי, מה רע במניין של שמונה וחצי? מה הבעיה? אמרנו את זה קצת בבדיחות, אבל הכוונה, כל דבר שאדם רוצה לעשות,
זה יש קשיים ומניעות, בשביל זה צריך, זה נקרא כוח הגבורות שבנפש. להתגבר וללחם, באמת גם בגשמיות. אדם מנהל עסק, או לא משנה, או איזה משימה. אם הוא לא מתגבר ומוסר את הנפש, הוא לא יכול לעשות את זה. ככה, היום אי אפשר לעשות שום דבר, לאט לאט ובמתינות. הכל צריך, זה בעצם מלחמה. זה מלחמה של גבורות. יש בחינה של גבורות, הגבורות היא באמת מידה מאוד קדושה, ואפשר, וככה זה גם צריך להיות, להשתמש בזה לצד הטוב. לצד הקדושה, יכול להיות שגם יש לאדם מצווה להביא פרנסה הביתה, זה גם חלק מהמצוות שלנו, זה לא עבירה, זה נהפוך הוא. אז כל מה שאדם צריך לעשות, אפשר להשתמש בגבורות לצד הטוב. זאת אומרת, אם זה לתורה, למצוות, מעשים טובים, גם בעניינים גשמים של העולם הזה, כשברגע שלוקחים את זה לטובה, זה גם כן מצווה, הדבר הזה. זה הגבורות שהן בקדושה. אבל כתוב, בזוהר הקדוש כתוב, שעיקר האחיזה והיניקה של היצר הרע זה במידת הגבורות, והוא רוצה את המידה הזאת שבשורשה היא מאוד רוחנית ומאוד קדושה, הוא רוצה להפיל אותה למטה. מה זה להפיל אותה למטה? זה נקרא הגבורות נפולות, מכיוון שזה כוח הנפש, זה התלהבות, זה מסירות נפש בנפש. כשהוא מוריד את הגבורות, כשהוא מוריד את הגבורות למטה, אז הוא מוריד אותם לכמה וכמה בחינות, אבל בעיקר לשתי בחינות. בחינה אחת זה כעסים והקפדות וקנאה. זאת אומרת, כל שורש הכעס וההקפדה שיש בלב האדם, זה נקרא גבורות נפולות. את המידה הזאת, במקום לכעוס על היצר הרע, או לקחת את הכוח הזה, להתגבר על מה שאני צריך להתגבר, אז האדם לוקח את, היצר הרע גורם לנו לקחת את זה לכעסים והקפדות בעולם הזה. זה צד אחד של נפילת הגבורות. צד נוסף של נפילת הגבורות, מכיוון שהגבורות בשורשם, במהותם, הם נקראים אש. כל כוח האש זה כוח הגבורות. והאש דקדושה זה שאדם מתלהב ברוחניות. צמא לך נפשי, כמה לך בשרי. גרסה נפשי לתאווה. יש בחינה שאנחנו משתמשים בכוח הזה, באש הזאת, לצד הטוב, לצד הקדושה. מה היצר הרע, לאן הוא לוקח את זה? את אותו כוח, זה הכל אותה בחינה. הכל זה אותה בחינה של כוח, הוא לוקח את זה לתאוות של העולם הזה. אז הוא מבהיר בתוכנו את האש הזאת, שבשורשה היא מאוד קדושה ורוחנית, הוא מבהיר אותה לתאוות העולם הזה. העבודה שלנו בתיקון הפרטי ועד חטא אדם הראשון, אחד הבחינות, זה לא הכל, אבל זה אחד הבחינות היסודיות ביותר, זה לתקן, להעלות את הגבורות מנפילתם, זה נקרא להעלות את הגבורות הנפולות לשורשם. פירוש הדבר, שהמידות האלה הצטיירו בתוכנו לצד הטוב ולא לצד השלילי. עוד בחינה בנפילת הגבורות זה העניין של הגאווה. כוחי ועוד צמדי עשו לי את החיל הזה, שאדם מרגיש יותר טוב מהשני וכן הלאה. גם זה בחינה של נפילת הגבורות. עבודתנו בעולם זה להעלות את הגבורות בשורשם. זאת אומרת, במקום לחוס על החבר, על האישה, על הילדים, על ההורים, לא משנה, על בעל הבית, זה לקחת את הכוח הזה של הכעס ולהתאמץ בו יותר בעבודות רוחניות. כי זה אי נוח. זה אותו מקום ואותה בחינה. במקום להתלהב תאוות העולם הזה, להתלהב ללימוד התורה, להתלהב לתפילה, להתלהב להתבודדות וכן הלאה. זה הבחינה של תיקון הגבורות. בעניין הגאווה, מה זה להעלות את הגאווה לשורשה? מצד הגאווה אנחנו רוצים כבוד. אדם רוצה להרגיש שמכבדים אותו. התיקון של הכבוד זה מי הוא זה מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד. זאת אומרת, להעלות את הכבוד אל בורא עולם. אחד הבחינות זה להעלות את הכבוד לשורשם, זה שאדם מצליח. כשאדם מצליח, הוא מוכשר, הוא יכול לעשות הרבה דברים. זה דבר טוב, אדם יכול לעשות עם כישרונות, ועם סייעתא דשמיא הוא יכול לעשות הרבה דברים טובים. אבל מה זה להעלות את הכבוד לשורשו? אם אדם מצליח, יכבדו אותו. ואם יכבדו אותו, מיד הוא יכול ליפול לגאווה. מה התיקון של זה? להעלות את זה לבורא עולם, ולהגיד לבורא עולם, תודה רבה שהצלחת, שאתה נותן לי את הכישרונות, אתה נותן לי את היכולת. זה נקרא, מי הוא זה מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד. לא אני מלך הכבוד.
הכבוד, השם מלך הכבוד. על היסוד הזה, השפת אמת הקשה קושייה ותירץ. השפת אמת אמר, כתוב בפרקי אבות, כל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. כל הבורח בפני הכבוד, הכבוד רודף אחריו. השאל השפת אמת אומר, מי שרודף אחרי הכבוד, זה שהכבוד בורח ממנו, אני מבין. זה מובן. באמת ראוי שזה, אתה רודף אחרי הכבוד, יותר טוב שהכבוד יברח ממך. אבל אמר, אבל אם סוף כל סוף יש איזה יהודי צדיק, שבאמת הוא בורח מהכבוד, למה הוא צריך משמיים? למה הוא צריך את העונש הזה שהכבוד ירדף אחריו? הוא באמת רוצה לברוח מהכבוד. למה הכבוד רודף אחריו? אז אמר דבר מאוד יפה, השפת אמת. אמר, הכבוד רודף אחריו, כי הכבוד יודע שאם יש פה יהודי שבורח מהכבוד, אז אני רוצה שיתנו לו כבוד. הכבוד רוצה שיתנו לו, שיתנו ליהודי הזה כבוד. למה? כי ברגע שיתנו לו כבוד, בגלל שהוא בורח מהכבוד, אז מה הוא יגיד? מה אתם מכבדים אותי? אז כל מה שהצלחתי לעשות זה בורא עולם. אז הוא מעלה את הכבוד לשורשו. אז אמר השפת אמת, לכן הכבוד בורח, רודף אחרי מי שבורח ממנו. בעצם האדם הזה יכול לעלות את זה לשורשו. אז כל זה, זה בחינה, נקרא תיקון, תיקון קו הגבורות, או מידת הגבורות. עכשיו, צריך לדעת כלל, כשהמקובלים מדברים על הבחינות האלה, זה באמת עבודה, כמו שאמרנו, זה עבודה על המידות, עבודה על התאוות, עבודה של תיקון הגבורות. יש דרך, רבנו הרי אומר, כך קיבלנו משמיים, כך קיבלנו משמיים, להגיד את כל הדברים, כל מה שאנחנו אומרים בסדר, בדרך העבודה, בהבנה שאנחנו מבינים את זה, להגיד את זה, זה נקרא בסוד האותיות. האותיות של לשון הקודש, זה אותיות מאוד מאוד קדושות. למה א' נקראת א' ולמה היא מצוירת בצורה ש... מי קבע את זה? מי קבע שא' תכתב כמו שהיא נכתבת? י' למעלה, י' למטה וקו באמצע. מי קבע בעצם את זה? מי קבע שהאות א' תיקרא אות א'? מאיפה זה, מה השורש של זה? עכשיו, צריך לדעת שזה ההבדל בין לשון הקודש לבין כל השפות בעולם. בלשון הקודש, מי אמר את זה? מי הראשון שדיבר בלשון הקודש? אתם יודעים מי הראשון שדיבר? ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור. התורה זה תורת אמת. כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא דיבר, אמר, ויהי אור, ויהי אור. אז הקדוש ברוך הוא דיבר. ויש שאלה, באיזה שפה הקדוש ברוך הוא דיבר? אם הוא דיבר, והתורה הרי זה תורת אמת, אז הקדוש ברוך הוא דיבר, באיזה שפה הקדוש ברוך הוא דיבר? אז הוא דיבר בלשון הקודש. כשהוא אמר יהי אור, זה כמו שאנחנו אומרים, יהי אור. אחרי דור ההפלגה, שזה היה 2000 שנה, ליתר דיוק 1956 שנה אחרי בריאת העולם, רק אז התחילו השפות האחרות. כל העולם, כל העמים, כל האומות, כולם דיברו בלשון הקודש. בגלל המעשה שהיה בבבל, במגדל בבל, לכן התפלגו האומות, התפלגו הלשונות. ואז התחילו להיווצר בעצם השפות. בגלל שהלשון שלנו זה לשון קודש, וזה למעשה זה לשון שפה אלוקית. בורא עולם אמר בעצם את הלשון הזאת. לכן יש סודות והרבה מאוד תורות בכל אות ואות ובכל צירופי האותיות. זה למשל תורות שלמות. רבנו אמר שאחרי שיבוא משיח נתחיל ללמוד את התורה של האותיות. עכשיו אנחנו לומדים תורה של מילים. הכוונה, כשאדם לומד משהו, אז הוא לומד את המילים ואת הצירופים של המילים. עדיין אנחנו לא לומדים את סוד האותיות. קצת כן התגלה, אבל מעט התגלה בזה. ונתחיל ללמוד. האלף הראשון אחרי ביאת משיח יהיה נלמד את האות א'. האלף אחרי זה, אחרי ביאת משיח, יהיה את האות ב'. אז זאת אומרת שיש לנו כבר 27,000 שנים מה לעשות. זה יהיה כוללים וישיבות ללמוד את סוד האותיות. אז כבר, אנחנו מסודרים כבר על 27,000 שנים. אז מה נעשה אחר כך? אחר כך נלמד למה א' כותבים אותה ואומרים אותה א' למד פ'. אז כל אות באלף זה עוד 1,000 שנה, אז יש לנו עוד 3,000 שנה. מפה כבר אפשר לראות איך קצת מגיעים כבר לאין סוף, לאין סוף זמן, מבחינת הלימוד. אז התורה רוצה לדבר על תיקון קו הגבורות, זה כתוב בזוהר, באריכות גדולה בכתבי רבנו ארי, ואחר כך כבר זה נפתח להרבה ספרים. זה נרמז באותיות הסופיות. מה זה האותיות הסופיות? מן צפח.
מן צפח זה מרמז, זה מרמז, האותיות האחרונות מרמזות על תיקון קו הגבורות. מה הסיבה? בסדר, זה כבר בלימוד בקבלה. למה דווקא האותיות האלה מרמזות על התיקון של קו הגבורות? אבל האותיות מן צפח זה מעשה, זה כל פעם שרוצים לדבר על תיקון הגבורות, מדברים על המן צפח. זה כמובן הרבה הרבה בספרים. אם אנחנו לוקחים, זה עזור, אם אנחנו לוקחים את האותיות מן צפח, שזה חמש אותיות סופיות, ונבדוק את הגימטריה שלהם. 280. יוצא 280, זה הגימטריה שלהם. או אם נגיד את ה-280 באותיות, אז יוצא רש פי, או פי רש. אפשר להגיד כך או כך. אז מה זה יוצא? איזה מילה אנחנו מקבלים? פר. למעשה, הפר, השור הוא באמת, הוא נקרא הגבורות שבמרכבה. למה הוא הגבורות שבמרכבה? נשים לב, אמנם זה כפשוטו גם משתלשל לשור הגשמי, הדבר הזה, אבל השורש, השורש שלו זה בעצם המנצפח, תיקון קו הגבורות. ואז יש מצב שהגבורות האלה ירדו למטה, או שהגבורות האלה עלו לשורשם. והעבודה שלנו, כמו שאמרנו קודם, זה לתקן את הגבורות, זה תיקון המידות, התאוות, וזה נרמז בסוד האותיות. כאשר הגבורות נפולות, ובעצם הן מנהיגות את האדם, המידות, התאוות מנהיגות את האדם, אז אנחנו, אנחנו רואים את זה בצורה כזאת. הפר שולט על על המלכות, על השכינה, על המציאות שלנו. והאות שמרמזת על השכינה, מה זה האות שמרמזת על השכינה? זה האות האחרונה בשם הוויה, אות A, נכון? ואז הפר, הפר דינים קודם לשכינה, זאת אומרת שעכשיו יש שליטה של הפר דינים, של הגבורות שהם נפלו למטה. איזה מילה אנחנו מקבלים ביחד בציפור? מה? פרה. וזה סוד פרה אדומה. כל המצווה של פרה אדומה זה לתקן את הפר דינים, זה לתקן את הגבורות, לתקן את הגבורות. עכשיו, אם אנחנו נתבונן, אנחנו קודם דיברנו בעצם על סדר עבודה. כל אדם צריך לעבוד על המידות שלו, על התאוות שלו. איך זה קשור לפרה אדומה? איך זה קשור למצוות פרה אדומה? אז אומר הזוהר, ברגע שיש פרה אדומה השתמשו בה וקיימו את המצווה של פרה אדומה, זה היה סיוע כללי לכל עם ישראל לתקן באופן פרטי כל אחד ואחד. התיקון הפרטי של כל אחד מאיתנו זה לתקן את המידות הלא טובות. לא, אתה כועס עליו, אל תרביץ לו ישר. קודם כל תראה, תבדוק, אולי אפשר לפתור את הבעיה בדרך אחרת. אז כל אחד מאיתנו צריך לתקן את המידות שלו ואת התאוות שלו. זה בוודאי, בוודאי שזה מוטל עלינו ואנחנו צריכים לעשות את זה. כל אחד מאיתנו בוודאי צריך לעשות את העבודה הפרטית והמיוחדת שלו בתיקון הזה. אבל ברגע שהיה פרה אדומה, וקיימו את המצווה של פרה אדומה, זה היה עוזר, בכלליות, זה היה עוזר לכל עם ישראל לעשות את העבודה. זאת אומרת, כשהיה פרה אדומה, אדם היה רוצה לעבוד על מידת הכעס, היה לו סיוע מצד המציאות של פרה אדומה, מצד המצווה של פרה אדומה. אז כשלוקחים את הפרה האדומה ושוחטים אותה, אז אמרנו, זה בעצם בכללות, וגם במקום רוחני מאוד גבוה, מתקן את העניין של הגבורות. והגבורות, כמו שאמרנו, זה המידות, התאוות, להעלות אותם, להחזיר אותם בעצם למקום הנכון שלהם. כאשר לוקחים את הפרה, לוקחים את הפרה ושורפים את הפרה. כאשר הפרה נשרפת, מה אנחנו בעצם מקבלים? מה כל דבר שסופים אותו, מה התוצר שלו? אפר. ואז אנחנו מקבלים את העניין של אפר פרה. אחרי שסופים את הפרה, זה אפר פרה. זה מובן לנו מאוד, שדבר, אנחנו יודעים, בלשון שלה, בלשון של השפה שלנו, אנחנו יודעים ששריפה, תוצר של שריפה, זה נקרא אפר. זה דבר ידוע. כל דבר שסופים, מה שמקבלים זה אפר. ודרך אגב, צריך לשרוף את הפרה לגמרי. זאת אומרת, כל הפרה הופכת להיות אפר. לא להשאיר שום דבר. תראה, נראה גם למה, צריך לשרוף את הפרה לגמרי. יש פה קושייה, שהגמרא כבר שואלת את הקושייה הזאת, לקראת סוף פרשת פרה אדומה, כתוב בפרה כתוב, ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. ואז פתאום התורה לא קוראת לה אפר אפר, אלא איך היא קוראת לו? אפר. עכשיו אנחנו יודעים, זה כבר הגמרא במסכת חולין שואל את השאלה הזאת. אנחנו יודעים שאפר זה לא אפר, זה שתי דברים שונים. אפר זה תוצר של שריפה, אפר זה חול.
עוד שם או עוד מציאות של חול, זה אפר. אבל ודאי שזה שני דברים שונים לגמרי. שואלים את השאלה, למה בעצם התורה קוראת לאפר, היא קוראת אפר. מדוע היא שינתה את זה? יש הגמרא במסכת קונים דורשת את זה לעניין מצווה. זאת אומרת, היא לומדת מזה הלכה לגבי מצוות כיסוי אדם. אבל כמובן שיש בזה גם רמז לסודות רוחניים מאוד מאוד עמוקים. במה שהתורה שינתה, בהתחלה היא קוראת לזה אפר פרה, ולאחר מזה היא קוראת לזה אפר, מאפר לאפר. עכשיו, אם נתבונן, כדי להיכנס קצת לעומק, נתבונן. בפרשה, בתורה, אנחנו רואים שבעצם הפרה נקראת, בגלל המצבים השונים שנמצאת, בהתחלה היא חיה, היא פרה אדומה תמימה. אחרי ששורפים אותה, היא אפר, והתורה קוראת לזה אפר. השלושה כינויים, או שלוש לשונות, התורה קוראת בעצם לפרה, פרה, אפר ואפר. אם נשים לב, נתבונן בדבר הזה, נשים לב שיש דבר משותף לפרה, אפר ואפר. מה המשותף? האותיות פרש. יש פרש בפרה, יש פרש באפר ויש גם באפר. בשלושת המילים האלה בעצם יש את העניין של הפר. אבל יש הבדל. ההבדל הראשון זה שבמילה פרה, הפר קודם להי, זאת אומרת הם האותיות הראשונות, ואילו באפר ואפר הם האותיות האחרונות של המילה פר. כתוב שבסודות הלשון שלנו סדר האותיות במילה מאוד מאוד משמעותי. זאת אומרת, כשבכל מושג יש הנהגה, מה מנהיג, רמז, מה מנהיג, סדר האותיות. זאת אומרת, אפילו בשמות של בני אדם, האותיות הראשונות שלו הם בעצם השורש העיקרי של האדם. האותיות האחרונות זה הבחינות יותר מתונות וחלשות אצל האדם. יש הרבה עריכות על הנקודה הזאת. ניקח שם אחד לדוגמה, קצת קרב את זה, יהודה. שם מאוד ידוע, יהודה, נכון? זה כולנו יודעים, אחד השמות הידועים. ואם נשים לב, כל מבנה העולמות, הנשמות והתיקונים נרמזים בשם יהודה. באיזה אופן? המלכות, שזה המצב של נשמות ישראל, הרבה פעמים אנחנו במצב של חסרון. אנחנו חסרים, נכון? מה העבודה שלנו? למלות את החסרון שלנו, להרגיש חיות, שמחה, להמשיך אור לתוכנו. באיזה אותיות נרמז האור הרוחני? בכמה אופנים, אבל בעיקר במה? מה? אז נכון, יוד, וקצת להרחיב את היוד, זה יוד קי וו קי. יוד קי וו זה למעשה האור. ואומר אלוקים מאי אור, זה יוד קי וו. ויהי אור, זה היה האחרונה של שם הוויה. תמיד אנחנו רוצים להאיר בעצם את האור הרוחני לתוך הנשמות שלנו. הנשמות שלנו בזמן החסרון הם נקראים, זה כתוב בזוהר, דלת למגרמה, שאין לה מעצמה כלום, זה עוד דלת. תשימו לב, מה אנחנו רוצים לעשות? למלות את עצמנו. ואז הדלת מתמלאת. במה היא מתמלאת? בוו קטן. או בוו קטן או ביות קטנה. ואז הדלת מה מתהפכת להיות? היי, כששמים עוד קטנה בתוך הדלת, אז היא עופרת להיות אי. עכשיו תשימו לב איך השם יהודה רומז על כל זה. יהודה, יוד קי וב, מאיר לדלת והופך אותה להי. כל העבודה הרוחנית שלנו נרמזת למעשה בשם אי. שבט יהודה, אני מבין שהזכרנו את זה בשבועות האחרונים, לא זכור לי, אבל אחד הייחודים, הקרבה שיש לשבט יהודה זה שבט דן. תמיד יהודה הולך עם דן ביחד. עכשיו, אם נסתכל על השם דן, השם דן, מה האות הראשונה? דלת, נכון? דלת זה הדלת למגרמי, זה המצב של השכינה. מה האות האחרונה, השנייה? נון סופית. מה זה נון סופית? 50 שערי תומה שעתידים להתאפל ל-50 שערי קדושה. הדלת, הנשמות יורדות ל-50 שערי תומה. לכן דן צריך תמיד התחברות עם יהודה, כי יהודה עוזר לדן לעלות. אתה שמירך יעקב אבים על דן שם, מה שעם הנחש, תראה אותו שם. נמר עם ידיים. נגיד, הם לא ידעו. אפשר שאלות או איזה בסוף, כי מקליטים את זה בלעדי. אבל מה שאמרת נכון, בברכה של יעקב אבינו לשבט דן, הוא באמת חיבר את יהודה עם דן. שם אנחנו רואים את אחד המקומות הראשונים, חיבור יהודה ודן. הזוהר אומר שהחיבור של יהודה ודן זה הסוד של הגאולה.
לכן משיח בן דוד, אביו יהיה משבט יהודה, אבל אמו תהיה משבט דן. תמיד החיבור של דן ויהודה. מדוע? כי דן, זה הדלת יורד למטה למטה, לברר את המקומות הכי קשים, יהודה עוזר לו לעלות משם, כשהוא עולה ומתאחד עם יהודה, נעשה אור גדול מאוד. זאת אומרת, כי דן מעלה את הניצוצות ממקומות נמוכים, ומה שאף אחד לא יכול לעלות אותם, אבל הוא חייב את העזרה של יהודה. כשהוא מתאחד עם יהודה, גם יהודה מקבל ממנו תוספת גדולה מאוד מדן, ואז יש בעצם את הייחוד. אמרנו את זה, אז אנחנו אומרים על דרך האפשר. על, על, על פי הברכה שהזכרתם, יעקב אבינו אמר לדן, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. מי זה השבט אחד שבטי ישראל, השבט החשוב בעם ישראל? המלכות, יהודה. אז דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, כשבט יהודה. דן נחש עלי דרך, שפיפון, דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, הנושך עקבי סוס, יפיל רוחבו אחור לשעותך כביתי השם. רגע טוב. אז שם יעקב אבינו התחיל להמשיך לעשות את האיחוד בין יהודה לדן. ולחבר את יהודה ודן בברכה הזאת. ומי ירד לנחש? מי ירד לברר את הנחש? ועד סוד העקבית הזה משיכה, עידה נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח. למה נחש בשפיפון? זכר ונקבה דקליפה. ועד איפה, עד איפה דן ירד לברר אותו? עד העקבי סוס. מה זה עקבי סוס? עקבית הזה משיכה. והוא יפיל רוחבו אחור, את זה עשה מחמם, הוא יפיל אותו, אותו אחור. אבל ברגע שעושים כזאת עבודה, כמה צריך לצוק לשעותך, קיוויתי השם, צריך הרבה ישועה שם בבירור הזה. ואז דן ויהודה מתאחדים ביחד. זה מעניין, אמרנו זה כמה פעמים, זה מעניין שגם בגיאוגרפיה אפשר לראות את הדבר הזה, את כל הפעולות הזה. מרכז שבט יהודה היה בירושלים. מרכז שבט דן, איפה הוא היה? איפה היה עיקר מרכז שבט דן? בתל אביב, לכן זה עיקר גוש דן. מוקי בניוגי. מה? הנשיא, כן, הנשיא שלהם, נכון. אז ויעקב אבינו אמר לדן, דן ידין עמוק אחד שבטי ישראל. אתם יודעים מה זה מרמז? אחד שבטי ישראל? צריך לעשות איחוד בין דן ליהודה, נכון? החיבור הגיאוגרפי, איך מתחבר תל אביב, שזה מרכז שבט עני מירושלים, שזה מרכז שבט יהודה? מה? כביש מספר אחד. זה אחד, כאחד משבטי ישראל. כל פעם שנוסעים מירושלים לתל אביב, או מתל אביב לירושלים, צריך לעשות איחודים על זה, יחודים שבט יהודה ודן. אז הזוהר אומר שהגאולה תלויה באיחוד של דן ויהודה. כי יהודה זה בחינת הצדיקים, דן זה הנשמות שיודעות לברר את הניצוצות הכי הכי נפולים, וברגע שמתאחדים עם יהודה, בעצם בזה נעשה התיקון. באמת, זה באמת רואים דבר פלאי, שאנחנו יודעים היום של תל אביב, זה מרכז הבירור, זה מה שהדלת יורדת ל-50 שערי תומה. כדי לגלות את הניצוצות של הקדושה בשער החמישים. זה הכל... זה הנון סופית, כן. הנון סופית זה בעצם הירידה. הצדיקים מאוד ניסו לעזור לעם ישראל בנקודה הזאת. אנחנו, ברוך השם, רואים ומרגישים שרבנו זה אחד הצדיקים שפעל הרבה מאוד לעזור לנשמות של הדור שלנו. אבל רבנו אמר בעצמו שהוא לא יכול לפעול את הפעולה שלו אלא על ידי תלמיד שיעביר את זה לדור שלנו. אז יש את רבנו ויש את רבי נתן, שתיהם, שנשים לב. אם נשים לב, בשם של רבנו, איזה אות הוא מסתיים? נון סופית, שיורדת לרמישים של תורה. ומה לפני זה יש? נחם, נחם את הנון סופית, זה נחמה, זה אור, להמשיך אור לנון הסופית. אבל צריך את מישהו שייתן לנו את זה, נכון? זה נתן, שזה הירידה של הנתינה של הצדיק עד לשער החמישים, וכל זה בדן. ורבנו אמר בעצמו, אבל זה כתוב הרבה בספרים, מי היה הצדיק הראשון שהתחיל לגלות את התורה של החמישים? של ה-50 שערי קדושה שנמצאים בתוך ה-50 שערי תומה. מי היה הצדיק הראשון? היו הרבה צדיקים, אבל למי הותר משמיים? למי התירו לגלות? מה? דוד. מבחינה מסוימת כן, אבל מצד גילוי תורה. מצד גילוי תורה. מה? גם אצל רבי יוקב זה מתקיים. אבל מתי זה נכתב? מתי היה הרשות לכתוב את זה?
הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש התחיל הגילוי. מי כתב את זה? מי גילה את סודות הזוהר? שימעו לנון הסופית. הראשון שהתחיל להוריד את התורה למקומות האלה. לכן רבנו אמר, זה דיבור של רבנו, אמר, מרבי שמעון זה התחיל ואיתי זה הסתיים. כי רבי שמעון נרמז בפסוק עיר וקדיש משמי הנחית, הכוונה מלאך קדוש יורד משמיים, ראשי תיבות שמעון, ואמר, ורבנו אמר, ואני נחל נובע מקור חוכמה. אז רבי שמעון זה בחינת הגילוי מלמעלה למטה, עיר וקדיש, מלאך קדוש יורד מן השמיים, ואילו אני, מה אני? נחל נובע מקור חוכמה. איפה המים נובעים? בתאומות. כדי לגלות מים חיים בתאומות של הנון הסופית. והכל זה בעצם מסתובב על, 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 על הבחינה הזאת. אז לעניין של התיקון הזה, זה הכל לתקן את הגבורות הנפולות, וכל צדיק יותר גדול תיקן את זה במקומות יותר ויותר עמוקים ובנפילות הגדולות. לכן רבנו, היה צריך את רבנו ורבי נתן בשביל הנשמות של הדור שלנו. הנשמות של הדור שלנו זה, מישהו פעם אמר לי, אני לא מבין איך אומרים שיש 50 שערי תומה. אמרתי לו, מה קשה לך? הוא אומר, אני מעיד על 50,000. אז מה זה? אז איך אומרים 50? אמרתי לו, לא, יש תירוץ על זה. כשנכנסים לשער ה-50, יש 50,000 קילומטר להיכנס פליבה. אז עכשיו בשנה כמה קילומטר, כל אחד בדור שלנו נכנס. ולהעיר, להעיר הערה וסייעתא דשמיא ותורה במקומות האלה, צריך היה את רבנו, את רבי שמעון, את רבנו, את רבי נתן, שיוכלו להעיר למקומות האלה ולהתחיל להוציא את הנשמות. אז הפגם הגדול ביותר זה למעשה הנפילה של הגבורות, זה התיקון של המצפח, זה שנפלו כל כך למטה, להעלות אותם. כשמעלים את הגבורות, אז עכשיו אנחנו רואים, כשאדם מתחיל לחזור בתשובה, יש תקופה שיש לו סייעתא דשמיא רק שיסכים להיכנס לדרך, אחרת אדם לא מסכים להיכנס לדרך. נותנים לו אור, מתחילים להכיר לו את הנועם האלוקי, כי אחרת אדם לא ייכנס, ובצדק, למה שייכנס? אבל אחרי תקופה מסוימת אנחנו רואים שמתחיל תהליך מאוד מאוד לא פשוט. מה עושים לבן אדם? שוחטים אותו, שורפים אותו, ורק תחזיק מעמד. בזמן הזה, רק תחזיק מעמד, ואל אל תיסע לתאילנד ותחליט שאתה זה, לא רוצה להכיר את היהדות וזה. תישאר איכשהו עם נקודה של אמונה. ואז, כשאדם עובר את התהליך הזה, מה קורה בתוך זה? הגבורות מתחילות לעלות. והעלייה של הגבורות זה שבתוך הנפש שלנו מתחיל להיר אור אלוקי. פתאום, אם לפני שאדם התחיל להתקרב, אז הרגיזו אותו, אז תלוי, זה שיטות שונות. יש בזה, בכל דבר, בעם ישראל תמיד יש שיטות שונות. יש כאלה שהיו מרגיזים אותו, הוא היה יורה. אנחנו הכרנו אנשים שהיו מרגיזים אותו והיו יורים. יש כאלה שיותר מתונים, אז היו מרביצים. יש כאלה שהיו בקללים, כל אחד לפי הבחינה, לפי העבודה, המקום שלו. אבל כשמתחיל להאיר האור האלוקי בתוך האדם, פתאום האדם מגלה בתוכו סבלנות, הבנה, רחמים, אכלה, להכיל את השני. זאת אומרת שהאור האלוקי מתחיל להאיר בתוך האדם. כשהאור האלוקי מתחיל להאיר בתוך האדם, הנפש משתנית, ואז אומר הרבי מקומרנה, הפרה, המצב של פרה זה הפר, זה הדינים, הגבורות, שולטים על הנשמה, זה שולטים על ההי, לכן זה הסדר פר על ההי, אבל כשמתחילים להזדקח, צריך לעבור שחיטה, ואחר כך שריפה, זה כל הצמצומים שאומרים עלינו, ואז מה מקבלים מזה? אפר פרה. מה זה אפר פרה? האלף מאיר על הפרדינים. זה מרמז שהאור, האלף זה אור, אמונה, אלוקות, הכל מאיר בתוך נפש האדם, הגבורות מתחילות להתקן ולעלות לשורשם. ואיך זה מצטר בתוכנו? עכשיו האדם, למשל, דוגמה, כשהוא כועס, אז הוא כועס פחות, או מתחיל להבין, מתחיל להכניס רחמים בתוך הכעסים. כשהוא בוער לתאוות העולם הזה, זה מתמתן, לאט לאט. זה מתמתן ומזדכך הבחינה הזאת, ואז האדם מגיע למצב של אפר. אפר זה הבחינה של יוסף הצדיק, לכן אפר פרה, גימטריה, זה הקומרנה
הרמב"ן כותב, זה יוצא בדיוק גימטריה משיח בן יוסף. זה הבחינה, המדרגה הראשונה של תיקון הגבורות. מה שהתורה קראה בסוף הפרשה לאפר השריפה, ולקח לטמא מאפר שריפת החטאת, יש בזה סוד מאוד גדול. אומר הרבי מקומרנה, רמת ואלי ועוד, כותבים שיש פה, נרמז פה על שתי מדרגות כלליות של תיקון הגבורות. יש תיקון אחד שאנחנו מעלים את הגבורות למדרגה של אפר, זה כבר תיקון גדול מאוד, האלף, אמונה, אלוקות, מאירים בתוך האדם, אבל יש מדרגה עוד יותר גבוהה מזה. ומה המדרגה יותר גבוהה מזה? שהעין מאירה בתוך הפרדינים, ואז מהאפר זה הפך להיות אפר. זה האפר ואפר מרמזים על שתי מדרגות של תיקון האדם. מה ההתבוננות שלנו בתוך המעלה, מה זה ההבדל בין המדרגה הראשונה לבין המדרגה השנייה? הרי לכאורה יש פה שאלה, הרי גם במדרגה של אפר זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים, זאת אומרת יש המון מדרגות. מדוע התורה חילקה ואמרה, תדע לך, יש, בכלליות יש שתי מדרגות, מדרגה אחת נקראת אפר, מדרגה אחת נקראת אפר, מדוע בעצם החלוקה הזאת היא לשתיים? אז הקומרנה והרמת ואלי מסבירים שבאמת זה שתי מהויות של עבודה שונות. יש עבודה, שתיהן אמיתיות, שתיהן אנחנו חייבים לעשות אותן, אבל יש תיקון של עבודה שנקראת אפר, שהאלף מאיר לפר, זה עולם אחד של עבודה. אפר שהעין מאיר לפר, זה עולם חדש של עבודה. זה שתי עולמות, שתי מדרגות, שתי בחינות בעבודה הרוחנית. מה ההבדל בין זה לזה? עוד סוד האותיות, אפר, האלף שמאיר לפר, זה מרמז על מדרגה שנקראת בקבלה, בעולם הרוחני, אריך מאיר לפר דינים, ויש מדרגה שנקראת עתיק מאיר לפר דינים, וזה נקרא אפר. כמובן שכולנו, אנחנו עובדים גם באפר וגם באפר, כשהרצון שלנו כמובן לעלות ולהתקלל בבחינה של אפר. אבל מה ההבדל ביניהם? מה, הלכה למעשה, בעבודה שלנו, מה ההבדל ביניהם? העבודה של אפר, שזה כנגד יוסף הצדיק, לכן זה גם כמו שאמרנו בשם הקומרנה, אפר פרה זה משיח בן יוסף, זה העבודה שאדם צריך לעשות בעולם הזה למסירות נפש. זאת אומרת, להתגבר על היצר הרע. יש אדם כועס, להתגבר על עמידת הכעס. אדם רוצה לישון עד 12 בצהריים, או 1, או 2, תלוי לפי השיטות, אז הוא קם מוקדם בבוקר, כי הוא צריך להגיד קריאת שמע בזמנה, או להתפלל שחרית בזמנה. ואת כל דבר בעצם, אדם צריך להתאמץ ולהתגבר כנגד היצר הרע. לדוגמה, יש בחינה ש... אדם לפעמים הולך, הוא צריך ללכת באיזה רחוב, הוא צריך לעבור 100 מטר. זה מדוד שם, הוא צריך ללכת ברגל ממקום למקום באותו רחוב. הרבה פעמים שאיך שאדם מתחיל את ה-100 מטר, הוא מקבל פתקה משמיים, שאומרים לו, ברגע שאתה תעבור את ה-100 מטר, מחכים לך שמה, ואתה תצטרך למסור דין וחשבון על כל מי שהלך ברחוב ב-100 מטר האלה. ואז הוא חייב לזכור את כל הדמויות, כי שאלו אותו, על כל דמות ודמות, אם במקרה יהיה איזה דמות שהוא לא, הוא פספס, ילישו אותו. אדם מרגיש שהוא חייב לראות כל אחד, או כל אחת, לא משנה, זה, איך שנסתכל על זה. אז הוא חייב לראות כל אחד וכל אחת שעולה ברחוב. טוב, זה יצרה שלכולם יש, זה רואים את זה. ואדם הולך ורוצה לשמור את העיניים, הוא צדיק, רוצה לשמור את העיניים, מישהו בא, מרים לו את זה, מרים לו פה את הסנטר, פותח לו את העיניים וסוקר את... סוקר, סקירה באלמה, לא, זה לא... אין לו שום כוונה רע, פשוט סוקר מי... איך עם ישראל נראה? איזה תרבות המלבוש יש? אז רואים שיש הרבה בעיות. יש זה... הייתי לפני כמה שנים באילת, שאלתי אותם, מה... מה, החבר'ה נחמדים, איך באילת? אמרו לי, תראה, נפלא באילת, רק יש פה בעיה של זה, חסרון בדים. אין בדים באילת, לכן הבגדים מאוד זה, צריך לתפור אותם ומאוד להתחשב בזה שיש חוסר בדים. אז כל זה מלחמה של מסירות נפש. מסירות נפש זה מאמץ, אדם צריך להתאמץ כנגד היצרה. ו... כל העבודה של המסירות נפש זה עבודה גדולה מאוד, אבל למה היא, לאיזה בחינה היא מעלה את האדם או נותנת לאדם? בחינת אפר פרה. זאת אומרת, אפשר להגיע מאיר אמונה, מאיר אור, מאיר אלוקות,
מאיר, אבל כל זה עדיין בבחינת אריך. אריך זה האלף שמאיר לתוך הפרדינים. אז רבנו אומר, בתורה נון ב', בתורה נון ב', זה נקרא תורה נאור בלילה, זה אומר, אחרי שאדם תיקן את כל המידות ואת כל התאוות, אז רבנו אומר בלשון הזאת, ועדיין נשאר בו משהו, ועכשיו צריך לתקן את המשהו הזה. 10 שנים תיקנת את כל המידות, את כל התאוות, צריך לתקן עוד את המשהו הזה. מה זה המשהו הזה שרבנו אומר? זה שאלה אחת. תורה ו' ולגותי מרן, אז רבנו אומר, שם הוא אומר דבר מאוד תמוע. הוא אומר, אדם עושה תשובה. אבל שם רבנו מדבר על צדיק, ירא שמיים, אדם, איש אמת, עושה שנים על גבי שנים תשובה, הולך להתבודד. הוא אומר, שנים הוא מתבודד על הכעס, ומתפלל על זה, אחר כך על התאוות, ועל הכבוד, על הכל. אז רבנו אומר, ואחר כך עשה תשובה שלמה. באמת יהודי ששנים עשה את כל העבודה הזאת, באמת זה צדיק יסוד עולם, כל הכבוד לו, לאותו יהודי שם, זה באמת הוא עשה תשובה, לא כאילו, הוא באמת יהודי שמסר את הנפש. רבנו אומר שם הדבר פילי, הוא אומר רבנו כך, ואחרי שעשה תשובה שלמה ותיקן את כל המידות וכל התאוות, מה עכשיו הוא צריך לעשות? לעשות תשובה, זה שהוא עשה תשובה. מי שמע כזה דבר? זה אחד הדברים הכי מוזרים בלקוטי מוהר"ן. אחרי שסוף כל סוף יש כזה צדיק ששנים התבודד ומשתדל ועשה תשובה, אז רבנו אומר, מה, שתגמור את כל התיקון של התשובה, מה אתה צריך לעשות? מה אתה צריך לעשות? לעשות תשובה על זה שעשית תשובה. למה אני צריך לעשות? אני צריך לעשות תשובה על מה שעשיתי לא טוב. מה שעשיתי טוב אני צריך לעשות תשובה. זה באמת תמיהה גדולה מה שרבנו אומר שם. ואז רבנו מוסיף שם עוד כמה מילים. הוא אומר, על מה לעשות תשובה? על שגישם את האלוקות. לא מובן. סוף כסור, ברוך השם, יש פה יהודי כזה צדיק, כזה קשר, ועכשיו הוא על כל חטא וחטא, על כל פגם, על כל מידה לא טובה, עולה ועושה תשובה באמת, שיגמור את הכל. אחרי שעשה את כל זה, הבן אומר, עכשיו תעשה תשובה שגישמת את האלוקות. מה הוא גישם את האלוקות? כזה צדיק, הוא גישם את האלוקות. הוא מתחבר עם הרוחניות של האלוקות. למה הוא גישם את האלוקות? מה אמר רבנו מתכוון? זה קשור למשהו שרבנו אומר בתורה נון ב'. ואחרי הכל, אחרי שתיקן את הכל, צריך לעשות תשובה למשהו. עכשיו, באמת זה סוד גדול מאוד, העניין של המשהו הזה. המשהו. כאשר אדם עושה עבודה של אפר, אמרנו זה מבחינת יוסף, מבחינת משיח בן יוסף, זה עבודה של מסירות נפש. כל העבודה של המסירות נפש זה עבודה גדולה מאוד, עם חשיבות גדולה מאוד, יש לה ערך גדול מאוד. אבל יש בה חסרון. מה החסרון שיש בעבודה של המסירות נפש? שאחרי שאדם באמת עושה עבודה אמיתית של מסירות נפש, אז מה, עם מה האדם נשאר? תיקן את כל המידות. מה זה המשהו שהוא נשאר? כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. עכשיו, המשהו שנשאר, וזה נקרא בתורה ו' שגישם את האלוקות, מה זה הגשמת האלוקות? אני עשיתי את כל זה. אני פעלתי את כל הבחינה הזאת, ואז נפתח למעשה עוד סדר של עבודה שלם, שזה נקרא, ולקחו לתמם מאפר שריפת החטאת, להאיר את התיק בתוך הפר דינים, אדם צריך לבדל את הכוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. אבל פה אנחנו בעצם מגיעים למצב מאוד קשה. איך אדם מבטל את השורשים הפנימיים של כוחי ועוצם ידי? כי השורשים הפנימיים של כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל, זה הפירוד שנמשך בתוך נשמות ישראל מחטא אדם הראשון. החטא גרם למידות לא טובות, גרם לתאוות, אבל החטא גרם גם לפירוד. עכשיו, מידות לא טובות אנחנו יכולים להבין ולזהות. אדם הוא כעסן, הוא יכול לזהות שהוא כעסן. אדם יש לו, הוא אוהב מאוד לאכול עוגות גבינה בלי הפסקה, אז הוא יכול להבין, יש לי תאווה מיוחדת לעוגות גבינה, לממון, כבוד וכן, זה אפשר לזהות. איך מזהים את השורש של הפירוד שנוצר בתוכנו? שלמה המלך אומר, לתאווה יבקש נפרד. מה זה לתאווה יבקש? החטא גרם תאווה, זה הרצונות של העולם הזה, אבל גם גרם נפרד. תאוות אנחנו יכולים להבין, אדם רוצה אז הוא מבין מה זה תאוות, איך מתמודדים עם כעס וכן הלאה, אבל נפרד אנחנו לא מזהים את זה בתוכנו בכלל. אנחנו לא יכולים בכלל לזהות בתוכנו את נקודת הנפרד. ולהגיע למדרגת עתיק צריך לתקן את
נקודת הנפרד שבתוכנו, ואז זוכים לבחינת אפר. מי אמרנו קודם שהשור של הצדיקים במסירות נפש זה היה יוסף הצדיק? מי זה שורש הצדיקים בבחינת עתיק, בחינת אפר? מי שאמר ונפשי כאפר לכל תהיה, זה דוד המלך. לכן זה יוסף ודוד. יוסף זה שורש התיקון של המסירות נפש, ודוד זה שורש התיקון של האפר, הבחינה של האפר. הנקודה פה בעצם, איך מתקנים דבר שהוא נסתר בתוכנו, איך מתקנים בתוכנו דבר נסתר שאנחנו בעצמנו לא מודעים לו. אדם לא מכיר את הנפרדות שבתוכו, אנחנו לא, באמת אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו בעצם ההרגשה שאנחנו נפרדים, זה עצם ההרגשה של עצם העובדה שהקדוש ברוך הוא ברא בין אדם, אז האדם מרגיש נברא, נפרד מהקדוש ברוך הוא. איך מתקנים את החסרון או את הפגם שיש בנפרד ובנברא? אז זה לדעת, זה וזה העבודה בעצם של ונפשי כאפר לכל תהיה, וכמו שכתוב בתורה, ולקחו לה תמה מאפר שריפת החטאת. זה בעצם תיקון האפר. מהו תיקון האפר? תיקון האפר זה לתקן את השורשים של הנפרדות של היצרה שיש בתוכנו, שזה כבר, זה גם לא בבחינת יצרה של שאנחנו מכירים של העולם הזה. כל יצרה שאנחנו מכירים זה עדיין בתיקון האפר. תיקון האפר זה תיקון הבחינות הנסתרות והפנימיות שיש בתוכנו שגרמו לנפרדות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. פה מתעוררת השאלה, אם אדם לא מכיר, איך בכלל אדם יכול להתייחס לעבודה הזאת? מלא אם אדם מכיר זה גם לא קל לתקן, אבל אם אדם יודע זה יש לי חסרון, שיש לי מידת הכעס, אז אני מבין, אני צריך סדר עבודה, אני צריך סבלנות, אני צריך לעבוד על זה. אבל מה שאני לא מכיר ואני לא מזהה, אני בכלל לא יודע מה יש בתוכי, אז איך אני יכול לתקן את זה? מה האופן של התיקון? אז רבנו אומר דבר נורא מאוד בדבר הזה. תיקון הנפרדות זה באמת אי אפשר, אדם לא יכול לתקן את הנפרדות. בורא עולם צריך לעזור לנו לתקן את הנפרדות, וזה על ידי שמביאים את האדם למציאויות, לכל מיני מצבים שאדם מרגיש אני לא מבין מה רוצים ממני. לא, אני לא מבין מה בורא עולם רוצה ממני. אדם לפעמים, זה יכול להתבטא באין ספור דרכים, אדם משתדל לעשות הכי טוב, ואחרי שהוא מוסר את הנפש באמת ובתמים לעשות הכי טוב, בורא עולם לוקח את העשייה שלו כמו כלי זכוכית יקר, עדין, מרים את זה לאיזה גובה, עוזב את הידיים, בום, הכל מתנפץ על הזה. אחרי שאדם עושה גובה במסירת נפש, הכל פתאום מתנפץ. או אדם אומר, אני מתחנן שנים, בורא עולם, אני רוצה להתקרב אליך, אני רוצה להיות צדיק, ותפילות אמיתיות, מעומק הלב. פתאום אחרי כמה שנים שהוא מתפלל ועוזרים לו, מראים לו באמת ובחוש, לא שלא פעלת שום דבר בתפילות שלך, אלא רק הלכת מיליון קילומטר אחורה לי. פתאום מרגיל לו, תשמע, נשארת עם כל השיגולות שלך, לא רק שנשארת עם השיגולות, עכשיו זה בבחינת מוסיף והולך, עכשיו יש לו עוד יותר שיגולות ממה שהיה לו קודם. כל ההנהגה, כל זה דוגמאות. הנהגה, אנחנו לא מבינים מה בורא העולם רוצה מאיתנו. פתאום, זה יכול להיות בכל כך הרבה בחינות, הרבה שלוחים למקום. פתאום שולחים איזה בן אדם, לפעמים אדם גם מכיר את הבן אדם הזה, הוא גם אוהב אותו, חבר שלו, פתאום מכניסים לאותו חבר של רובן, שמו לו איזה דיסק, היום יש כזה דבר שנקרא שליטה מוחית, רוצים לעשות את זה מרחוק, אמרו לי שיש טכנולוגיה, השליטה המוחית, שמישהו סיפר לי, אמר לי זה בזעזוע, אז אמרתי לו, אתה מזדעזע? מי בריאת העולם כבר יש שליטה מוחית? בורא עולם שולט על המוחות שלנו, הם צריכים שביבים, בורא עולם לא צריך שביבים, יש לו צילור ישיר. ואז פתאום מנחה מוחין את החבר של רובן שיתחיל לבזות את רובן בכאלה ביזיונות. רובן, אבל מה אתה רוצה? למה אתה מדבר אליי ככה? אז אחרי שהוא נרגע, החבר שלו נרגע, אז רובן שואל אותו, למה דיברת אליי ככה? הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע. הוא באמת לא יודע למה הוא דיבר ככה, פשוט הוא מונחה. רובן צריך תיקון, שלחו את זה בשביב הזה, השביב, הבורא לא צריך שביב, זה שביב רוחני. לפני כמה ימים מישהו סיפר לי שבבית לא מדברים עליו לפי כבודו, זה די מצוי, אבל קצת חריף היה. הוא אומר, גם מוסר את הנפש בגשמיות, גם מוסר את הנפש במשתדל להתחזק, ללמוד, גם מביא פרנסה הביתה. הוא אומר, פעמים אני בא הביתה, אני לא מבין מה, איזה...
מה, איך היא מדברת אליי? למה היא מדברת אליי ככה? אומרת, תראה, אם אני הייתי שואל את סבא שלי, אני לא זוכר, הוא אומר לי, מתוניס, מרוקו, מה זה? סבא, הייתי אומר לי, סבא שלי, איך היא מתנהגת? אומר, זה, תולים את זה עם חוטים, זה, יש כבלים מיוחדים לתלות, וזה. אומר, אבל אני רואה, זה לא הולך, זה. אז הרבה פעמים שואלים, למה האישה מדברת? האישה צריך לדעת, מי בריאת העולם, היא נבראה כדי לעזור לך להגיע לתיקון השלם שלך. זה מדויק, עד כמה זה מדויק? אתה יודע, יש דיוקים במדע, יש דיוקים. זה דיוק ששום מדע עוד לא הציע, 100% מדויק. זה בדיוק מה שאתה צריך לשמוע, בדיוק מה שאתה צריך לבוא. מי שלא נשוי, לוקחים איזה, לוקחים חברים, מהסביבה, מסדרים כבר, רבים שלוחים למקום. ואז הרבה פעמים אנחנו מגיעים למצב שאנחנו לא מבינים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. למה אתה מתנהג? למה אתה מתנהג איתי ככה? אז צריך לדעת, בהכרח כל אדם חייב לעבור בימי חייו מצבים שהוא לא מבין את הקדוש ברוך הוא. הוא לא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. ואז יש ניסיון מאוד גדול. מה הניסיון? הניסיון להסכים עם ההנהגה, אני לא מבין, בורא עולם מבין קצת יותר טוב ממני, הוא יודע יותר איך להביא אותי למקום שלי, לתיקון שלי, ליעד שלי, אני לא מבין למה הוא עושה לי את זה, אבל אם בורא עולם עושה לי את זה, אז ודאי שכל מה שהוא עושה הכל לטובה, והוא עושה את זה מתוך אהבה לטובתי הנצחית, זה בהכרח. אבל מצד שני, אנחנו יודעים גם שמתעורר כנגד, זה לעומת זה עשה אלוקים, מתעורר כעס והקפדה, ובאמת שורש הכעס והקפדה, זה כעס על הקפדה לקדוש ברוך הוא. בן אדם, זה אותו אחד שאמר לי בנושא של השלום בית, אז הוא אמר לי, אני לא מבין את הסדר של ההתנהלות בבית, אשתי מתעצבנת והיא אומרת לי שאני מעצבן אותה, אבל לא מעצבן אותה בכלל, לא עשיתי לה שום דבר, אבל היא מתעצבנת, אז באמת, אז למה היא מתיחה את זה עליו? זה כי האדם מטבעו שהוא מתעצבן, קודם כל צריך לדעת, כל כעס והעצבים זה לא בא בגלל מישהו שמעורר את זה, יכול להיות שהוא רק, יש פה מערכת שלמה מוכנה להפעלה, יכול להיות שלכל יותר הוא לחץ על הכפתור, הוא לא עשה יותר מאשר לחיצה על הכפתור, אז זה שלאדם יש כעס והעצבים זה כבר, זה שלו, זה שייך למערכת שלו, זה לא שייך לזולת, רק לכל היותר אתה יכול להגיד לזולת למה לחצת על הכפתור, זה לא, הוא לא עשה, בדרך כלל אני אגלך את האמת, גם הוא לא לחץ על הכפתור, זה גם נדמה שהוא לחץ על הכפתור, הוא עבר שם ואז לחצו לו על הכפתור באותו זה, ופתאום הוא מרגיש כעס ועצבים. הכעס, אז בדרך כלל כשאדם כועס יש תכונה אנושית שתמיד הוא ימצא מישהו שהוא בגללו אני כועס. עכשיו, מי זה יכול להיות? אם אדם נשוי זה מזומן בבית, זה הכי קל. זה בדרך כלל, האישה אומרת, בעלי הרגיז אותי, הבעל אומר, אשתי הרגיז אותי, אם יש להם ילדים זה מוסיף, אפשר כבר לזרוק את זה גם על הילדים, ואם ההורים חיים אפשר להשליח, בקיצור, תמיד האדם ימצא בעצם מישהו להשליך עליו. אומר הרב דסר בספר מכתב מיליאר, ודע ששורש של כל הכעסים וכל העצבנות הוא אחד. מהו? בורא עולם. באמת האדם, הבעל צועק על אשתו, הפוך, באמת, הם, בפנימיות של הלב שלהם, הם צועקים על הקדוש ברוך הוא. למה אתה עשית לי את הדבר הזה? למה? כי יהודי הוא לא, כל נשמה יהודית זה חכמה מאוד. היא יודעת הרבה הרבה את האמת. אלוקי הנשמה שנתת בי תאורה, אנחנו יודעים את האמת. ואדם יודע שסוף כל סוף, אם מישהו התנהג אליו לא יפה או קרה לו משהו, אין עוד מלבדו, הוא יפעיל את המערכת הזאת. אומר הרב דסלר, כל אדם באמת כועס על הקדוש ברוך הוא. ואז בשעה שההנהגה כלפינו לא מובנת לנו, לא ידוע, אנחנו לא מבין מה רוצים מאיתנו, אז יש ניסיון מאוד גדול. מה הניסיון? צד אחד של הדברים, להסכים עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לו בורא עולם, אם אתה עושה לי כך, אני לא יודע למה, אבל כל מה שאתה עושה הכל לטובתי. אתה עושה את זה בגלל שאתה אוהב אותי, ואתה רוצה לזכך אותי, לתת לי מתנות, ואני לא מבין, למה אני צריך לעבור את זה, אבל אם אתה עושה זה הכל לטובה. או מצד שני, חלילה, האדם יכול להתעורר בכעסים והקפדות על הקדוש ברוך הוא. בעולם, למה אתה עושה את זה? למה אתה מניקח את העולם? כתוב, בספרים כתוב דבר נורא. זה נקרא
קבלת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא הכנעה. מה זה הכנעה? קבלת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. בוודאי שזה לא קל, זה עבודה של כל החיים שלנו לקבל את זה באהבה ובשמחה. אבל כשאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, זאת אומרת הוא נכנע לבורא עולם. כתוב בספרים, זה דבר, הרבנו אומר את זה בסיפורי מעשיות ובכמה תורות ועוד ספרים, זה מתקן את חטא אדם הראשון, את שורש חטא אדם הראשון בתוכנו עד הסוף. את כל הנפרדות זה מתקן. זה שאמרנו, איך מתקנים את הנפרדות שאנחנו בכלל לא מודעים לה, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא. ככל שאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא יותר באהבה ובהכנעה, הוא מתקן את שואת, זה תיקון שנמשך עד שורש חטא אדם הראשון שנמצא בתוכנו. לכן רבי משה דוד ואלי, שהזכרנו אותו כמה פעמים על פרשת השבוע, פרשת חוקת, הוא כותב, יש כל מיני תיקונים על חטאים, על עבירות, על עבונות, כידוע, זה כמובן הרבה בספרים הקדושים. הוא אומר, אין לך תיקון יותר גדול ושלם ומעולה מההכנעה. הוא אומר, כשאדם נכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא, ככה הוא כותב, מעבירים לו את כל החטאים, כל העוונות שיש לאדם, וזה מתקן עד שורש לשמתו של האדם, התיקון של ההכנעה. לכן הצדיקים, היה להם נקודה תמיד לקבל את ההנהגה מאוד באהבה ובשמחה. למה? כי הם ידעו שזה מתקן את כל העולמות, כל שורשי הנשמה. אז רק תקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה מתקן עד השורש העליון ביותר. במעשה מבעל תפילה, אז רבנו אומר שהיה גיבור והיה שולח את גיבוריו ממרחק 50 פרסאות למדינה. היה בא למדינה, ואם המדינה הייתה נכנעת לפניו, היו עוברים הלאה, לא היו נכנסים אפילו למדינה הגיבורים. ואם היא לא הייתה נכנעת לפניו, היה נכנס למדינה ומחריב אותה. רבנו אומר, והיה מדינה שנפלו לתאוות הממון, ואז הם אמרו לבעל תפילה, אחד מהגיבורים בסיפור, אמרו לו, אנחנו מפחדים מהגיבור, ואנחנו לא יכולים להיכנע אליו. למה לא יכולים להיכנע? אין לנו הסכמה עם ההשקפה שלו, אז אנחנו לא יכולים להיכנע אליו. אז הם אמרו לו, אתה יכול לדבר עם הגיבור שלא יחריב אותנו? אז הוא היה בידידות. כשהבעל תפילה דיבר עם הגיבור, אז הגיבור אמר לו, בגלל שאנחנו בידידות ואתה מבקש ממני, אז אני אדחה את ההגעה שלי לעיר. אז נשים לב, כשהבעל תפילה דיבר עם הגיבור, הגיבור אמר לו, אני אדחה את ההגעה. זאת אומרת, לא שאני מבטל את ההגעה, רק זה בזמן, נותן עוד שעות זמן. רבנו אומר, בקודם לכן רבנו אומר, ואם המדינה נכנעת, עובר על פניה ולא נכנס אליה בכלל, בכלל לא מגיע אליה. אז אמר לי אחד מזקני ברסלב לפני הרבה מאוד שנים, בפסים החבר לב, אמר לי דבר נפלא מאוד על הדבר הזה. אמר לי, הגיבור זה סוד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, הגבורות העליונות שנמשכות משורש ההנהגה מ-50 שערי בינה. לכן הוא היה שלח אותה מ-50 פרסאות לרמז על הסוד השער ה-50 של הקדושה. משם משתלשלים הדינים על האדם כדי לתקן, כדי לעזור לנו לתקן. אז רבנו אומר, המדינה זה האדם. אז רבנו אומר, כשהמדינה הייתה נכנעת, כשאדם נכנע לגבורות, מקבל את הגבורות, את ההנהגה של הדין בעבר בשמחה, מה רבנו אומר? הגיבורים אפילו לא היו נכנסים לעיר, היו עוברים על פניה, היו עוזבים אותה לגמרי. זה מבטל את כל הדינים, המדינה נשארת בשלום, האדם נשאר בשלום, זה מבטל את כל הדינים. אבל אם האדם לא נכנע, אז הגיבורים היו באים ועושים. הבעל תפילה שהולך לדבר עם הגיבור, זה מרמז כשאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, מבקש ממנו, בורא עולם תעזור לי, שיהיה לי סייעתא דשמיא. זה דוחה את הגבורות, זה דוחה את הדינים, אבל לא מבטל אותם. למה זה לא מבטל אותם? כי יש בחינה של תפילה לא מספיק עם הכנעה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, האדם לא מספיק מקבל באהבה ובשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא כן מאמין בו ומתפלל אליו. אומר לו, בורא עולם, תעזור לי, תציל אותי, אבל לא מקבל בפנימיות שלו את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה התפילה הזאת פועלת? דוחה את הדינים, אבל לא מבטלת אותם. הביטול של הדינים, הביטול של הדינים זה ככל שאדם זוכה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. עכשיו, בתקופה שלנו רואים את זה בצורה מאוד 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 חריפה. מי מבין בכלל מי נגד מי ולמה עושים את מה שעושים? מרגישים שיש פה כל כך הרבה דברים, אין סוף קושיות ותמיות על איך מתנהגים, מה עושים. אנחנו צריכים לדעת, בסדר, יש כל מיני רעיונות, סברות, מן הסתם גם חלקם אמיתיים, אבל הנקודה שלנו זה להעלות את זה לדעת, אין עוד מלבדו.
אז בסדר, אז יגיד לנו שיש רשעים מסוימים שפועלים בדרך מסוימת, זה נכון, זה אמת, אבל באמת גם הרשעים האלה זה עוד מלבדו, זה, וכי, זה לא הוא מנחה אותם, והכל בשבילה, בשבילנו. אז קבלת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה בשמחה, זה מתקן את שורש הנפרדות, זה מתקן את שורש הנפרדות באדם, ואז האדם זוכה למדרגה שנקראת אפר. זה מה שדוד המלך אמר, ונפשי כאפר תהיה. ותמיד אנחנו צריכים לעשות, יש זמנים, מצבים שאנחנו צריכים לעשות עבודה של מסירות נפש כפשוטו, יש זמנים שאנחנו צריכים לעשות עבודה של אפר, זה תמיד ביחד. זאת אומרת, זה לא או זה או זה, זה משולב ביחד, העבודה הזאת היא משולבת ביחד. כשאדם זוכה להגיע לבחינה של אפר שלמה, אז הוא זוכה בעצם לתיקון השלם שלו. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון. מה הוא אמר לו? כשהוא גירש אותו מגן עדן, מה הוא אמר לו? כי אפר אתה ואל אפר אתה שוב. מה זה אפר אתה ואל אפר אתה שוב? אפר אתה, שורש הנשמה שלך, זה סוד האפר. זה גילוי עתיק, זה הנועם האלוקי בנשמה, בגבורות. עכשיו אתה, בגלל החטא, אתה מגורש מגן עדן, אבל הוא הבטיח לו הבטחה גדולה. מה הוא הבטיח לו? הוא אמר לו, תדע לך, ואל אפר אתה שוב. אתה תחזור למדרגה הזאת. אתה יוצא עכשיו לתיקון, למסע, אבל אתה תחזור לזה. זה הבטחה לכל הנשמות, שכל הנשמות יזכו לזה. לכן, הבחינה של אפר זה העבודה של מסירות נפש לתקן את הקלקול, אפר זה העבודה של ביטול, זה ההכנעה, קבלת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה שתי הבחינות האלה. וכשאדם זוכה לבחינת אפר, אז אמרנו, הזכרנו את המושג שזה עתיק, עתיק יומין מאיר בתוך הפרדינים. בספרי הקבלה והחסידות מסבירים מה זה הערת עתיק יומין בתוך הפרדינים. זה הערת הנועם האלוקי בלב האדם. האדם מתאחד עם אור השם, וכשאדם מתאחד עם אור השם, שום דבר לא חסר. כל החסרונות זה כי לא מאיר בנו אור השם. אז האדם מתחיל לחפש מילוי החסרונות בכל מיני כיוונים. אבל ברגע שמאיר לאדם אור השם, אז האדם בכלל רואה שהוא לא שהוא לא צריך את העולם הזה. זה הפוך, זה מפריע לו. העולם הזה רק מפריע לו. יש סיפור לסיום, נספר שהגאון מבינה, רב חיים מוולוז'ין מספר שבתקופות מסוימות היה לו גילוי, גילויים גדולים. אז יום אחד הוא ישב ולמד, רק אחר כך הסתבר שהוא ישב ולמד עם רבי שמעון בר יוחאי ועם רבי נוערי. הם באו אליו ולמדו איתו. ואז הבת של הגאון מבינה באה ואמרה לו, אבא, האוכל מוכן. אחר כך הוא אמר, הגאון מבינה אמר, בעצם עובדה שהזכירה את המושג אוכל, הם הסתלקו משם. את המושג אוכל הם לא יכולו לסבול. אנחנו לא יודעים את זה, אבל כל דבר של הגשמיות, מה השאיפה הפנימית של כל נשמה יהודית בסופו של דבר, באמת שכל הבריאה, אבל בעיקר אצל נשמות ישראל, מה השאיפה שלנו? לעשות איחוד של אפר, איחוד של עתיק יומין שיהיה לנו בתוך הנשמה, שזה הכוונה בעצם לחוות בהרגשה, בחוויה, את נועם השם בתוכנו. ודוד המלך, שהוא השורש של התיקון הזה, הרגל הרביעית של המרכבה, אז הוא אמר, ונפשי כאפר לכל תהיה, וגם הוא אמר, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לעזות בנועם השם ולבקר בחלון. נועם השם, זה נקרא הערת עתיק בתוך הנשמה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.